מצב בריא של ריפוי, גם לפי הרפואה הסינית וגם לפי ההיגיון הבריא שלנו, אנחנו מבינים שריפוי זה מצב של זרימה. בטח. שבו האנרגיית חיים שבי, כוח החיים שבי זורם, הדם שבי זורם, הדם שלי זורם כמו שהוא צריך לאזורים שלהם. מה שדרך אגב מייצר שינויים בזרימה זה קורטיזול. נכון? אוקיי. קורטיזול עוצר את הזרימה למערכת העיכול שלנו, מתי שמופרש קורטיזול, יש כל מיני, הוא משפיע על כל מיני איברים ומשפיע על הזרימה של אדם, וגם על הזרימה של אנרגיית החיים ב� ומה, ש... ומה שקורה, ברגע שהגוף מפסיק לשחרר קורטיזול, האנרגיה יכולה לחזור ולזרום, ואז הגוף יכול לרפא את עצמו. וזה כל כך חזק, מה שאת משתפת פה, שככה את גילית את, ה... את הזרימה, זאת אומרת, במקביל, כן, נכנסת לזה. כן, היה... טוב, ש... אני תמיד, תמיד אני גם רגישה לאנרגיה. כן. אני, אצלי זה תמיד היה, אני עובדת לפי התחושות בטן. כן. אני יודעת. שלום מאזינים יקרים, והיום בפרק ראיינתי את דוקטור איזבל יזדי, רופאת שיניים שעשתה את עבודת הדוקטורט שלה על הקשר בין הפסיכולוגיה, האופי והאישיות שלנו למבנה של השיניים שלנו, פרק מרתק שבו אנחנו נדבר גם על הקשר בין האופי והאישיות שלנו למבנה השיניים שלנו, ובכלל של אנשים אחרים, איזה קונפליקטים מייצרים חורים בשיניים ובעיות בחניכיים. השיחה שלנו אחר כך המשיכה על איך איזבל הורידה תוך שנה תקשיבו טוב, 35 קילוגרם ממשקל הגוף שלה, והיא נענתה מכל רגע בדרך. היא עשתה את זה בלי מאבקים בעצמה, בלי מלחמות, וכל זה באמצעות שינוי קטן בגישה שלה, ששינה את הכל, ואפשר ללמוד את זה כל כך הרבה לחיים שלנו ולריפוי העצמי שלנו. ואנחנו גם נבין מה הסוד של איזבל, איך להזרים את האנרגיה בגוף ולאפשר ריפוי נפשי וגופני, מה באמת מרפא אותנו כשאנחנו הולכים לרופא, וגם סוד אחד מפתיע של מה אפשר לעשות מול המראה כדי להוריד במשקל ולהרגיש נעים וטוב עם וביחס לגוף שלנו. אז אני מאחל לכם סופש קסום ונעים, כל סופש שאנחנו כאן עולה פרק חדש, אחרי הפתיח, נשמע את הפרק. יוצאים לדרך. ברוכים הבאים לפודקאסט ריפוי עצמי, שיחות לרווחה נפשית וגופנית. מחקרים מראים שלגוף שלנו יש את היכולת לרפא את עצמו, אבל ריפוי הפך להיות משהו מסובך, קשה ותלותי מדי. עם הפודקאסט הזה אני מכוון להפוך ריפוי עצמי למשהו קל, פשוט ונגיש. ריפוי עצמי היא תוכנית שנותנת כלים, השראה וגישות חדשות על מנת לתמוך ולהגביר את היכולת הטבעית של הגוף ושל הנפש שלנו לרפא את עצמם. אני דן לוסטיג, המנחה של הפודקאסט הזה. לפני 11 שנים ריפאתי את עצמי מבעיה שהרופאים הגדירו כמחלה כרונית לכל החיים, ומאז יצאתי למסע של מחקר שבו גיליתי כלים ותובנות שאפשרו לי לרפא את עצמי בכל כך הרבה מובנים. מאז אני מטפל, מלמד ומכשיר מטפלים ברפואת על, שיטה מבוססת מחקרים שמטפלת באופן ממוקד בגורמים הרגשיים שמייצרים סטרס ומחלות ומאפשרת להגיע לרווחה נפשית וגופנית ביעילות ובמהירות. ריפוי עצמי? מתחיל מה העניין עם איזבל? מצוין, מה איתך? וואי, טוב, טוב. אה, תגידי, מה זאת אומרת הפסיכולוגיה של השיניים? זאת אומרת הפסיכולוגיה של השיניים? אה, כל שן יש לה מהות. Mm -hmm. בעיקר, בעיקר על הבלוק הקדמי. כי הבלוק הקדמי הוא המראה החיצוני שלנו. שחושפים בחיוך, שחושפים בדיבור. ולכל שן יש מהות. כל השיניים הקדמיות. וואו, וואו, כן. וואו למשל. השיניים הקדמיות המרכזיות, הסנטרליות, הן מסמלות על החיים החברתיים שלנו. הקשר שלנו עם הקהל, עם האנשים, yeah. והשיניים שלצידם, משני הצדדים, זה הלטרליות, הן, הן מסמלות על, ה, על, ה, על הפנים שלנו. על הרוחניות, על הרגישות, על כל החלק ה... זה השיניים שבין השיניים הקדמיות לניבים? נכון, הלטרליות. אוקיי. והניבים, הן מסמלות על כל האינסטינקטים הבסיסיים שלנו. הכעס, ההישרדות, האגרסיה. אגרסיה, כמו שחושפים שיניים. כמו שהכלבים חושפים שיניים בשביל להפחיד את ה... הם מראים את הניבים שלהם. נכון. כמו שיש לטורפי בשר. נכון, ולכן, תמיד תמיד, אם אתה שמת לב, הניבים הם גם יותר צהובים. כדי שיראו אותם. כדי שיראו אותם. וואו, מעניין מאוד. עכשיו, על פי הפרופורציות והצורה של השיניים, אפשר להרגיש... מה בן אדם? מי בן אדם? את עושה את זה שמגיעים עליך מטופלים לקליניקה? אני חושבת שכן, במידה מסוימת, כן. עשית את זה גם לי שהגעתי עלייך לקליניקה? תמיד אני עושה את זה במידה מסוימת, שזה באמת בולט. כשיש דברים בולטים, אז אני ממש כאילו, פתאום זה, או, יש פה איזה משהו. וגם אני נפגשת את זה עם פציינטים, שלפעמים אני עושה להם שיניים קדמיות, כתרים, מדוגמות. לפי הספר, ממש כאילו דבר שלה, של הדוגמניות. כן. ואיכשהו הם לא מקבלים את זה. הם לא מקבלים איך שנראים השיניים החדשות שלהם. והם תמיד כאילו מחפשים זה ככה וזה ככה וזה ככה, ובדרך כלל כשאני מקבלת תמונה שלהם לפני, או... או שאני נזכרת איך הם היו לפני, אז אני מבינה את העניין. וזה גורם לי לפעמים לא ללכת לפי החוקים של האסתטיקה, של הרפואת שיניים, כדי שהפציינט ירגיש נוח עם השיניים שלו. וואו. כן. כדי שזה יתאם את האישיות שלו. בדיוק. וואו. בדיוק. יכול להיות שאחרי שעושים שינוי בשיניים, אני יודע שאני הייתי ילד, אז היה לי רווח מאוד מאוד גדול מקדימה. Okay. אוקיי. אה, עוד מעט תגידי, מה, <laughs> מה, מה, מה זה אומר <laughs> על האופי שלי כילד? <laughs> ואז עשיתי אישור שיניים אצל אורטודנטית, שמו okay. לי. אז רווחים בדרך כלל, בעיקר במרכז, זה, זה מסמל על... הרי כל צד, יש לו גם משמעות אחר. כן, okay, גם ברפואתה אנחנו רואים כאן. נכון. מוכר. עכשיו, הצד הימין זה יותר מה שאנחנו כאילו רוצים להראות. האנרגיה הזכרית יותר? כן. Okay. שלי מול העולם. נכון. והצד השמאלית זה יותר האמת הפנימי. החיבור שלי לעצמי, העולם זה... הפנימי שלי. אז כשיש רווח באמצע, זה סימן שיש ריחוק בין שני האנרגיות וואו. האלה. כן. וואו. כן. מזל שסגרו לי אותו. <laughs> <laughs> סגרו לי את הפער בין אימא כן. לאבא הפנימיים שבי. אבל גם מה שחשוב, שיש גם אבולוציה עם הזמן. <laughs> כאילו, כן. השיניים של הבן אדם לא נשארות אותו דבר. הן <laughs> משתנות ביחד איתו. ברור. זאת רקמה חיה. ברור. וואו. וואו. אז עשית, עשית עבודת דוקטורט על הדבר הזה. נכון. עלו, על לא, על... כן. על ההשפעה של הצורה. I, I... לאיזה ניתוחון uh, בשיניים, אבל כאילו, לא יכלתי לעשות את זה בפסיכולוגיה נטו, כי כן. הרי זה תואר ברפואה. Okay. אבל uh, כן, הכנסתי את זה. על, ה, על הקשר בין המבנה של השן לאופי של הבן אדם. נכון. מרתק ברפואת על. אז לפי המודל, אנחנו מגיעים לתה שאנשים יש בעיות בשיניים. אנחנו רוצים להבין למה יש בעיות בשיניים. אז אנחנו יודעים לקשר את זה לסוג מסוים של קונפליקט. בהתאם לשן. זה, כן, זה כן. בהחלט, כן, נכון. נגיד אם אנשים מתמודדים עם בעיות בשיניים הקדמיות שלהם, או בשיניים התוכנות שלהם, זה בצד ימין או בצד שמאל, יש משמעות לכל... בטח, כי הקדימה. הקדימה הוא בעצם המראה שלנו. Mm -hmm. והאחורי זה יותר ה היכולת אה, להכיל את, ה את הדברים שקורים לנו. הרי אנחנו לועסים, לא mm -hmm. ואז בולים. <laughs> קודם חותכים. כן, חותחים, נכון. חותכים, נכון. עם החותכות, ואז... נכון, אה... נכון. אבל המשמעות, המהות הגדולה של התוכנות זה לטחון. כן. זה... האסתטיקה וה... והצורה, זה פחות uh, חשוב. מה נגיד... שכן חשוב ב... ב... בקדימה, זה נכון שחותכים, כן? אבל uh, זה יותר ה... ה... המראה שלנו למה שאנחנו רוצים להראות לעולם. Mm -hmm. Mm -hmm. אז לדעתי כן, זה הכי חשוב. יפה. אנחנו ברפואה טרפים יכול... ממש רואים את הקשר. את יודעת, לפעמים שבן אדם שוחק שיניים. נכון, yeah. נכון. אז uh, הרבה פעמים אנחנו מצליחים לקשר את זה לאיזשהו קונפליקט שהוא חווה בחיים שלו, שקשור לפיסת מידע שהוא לא מצליח לטחון אותה עד הסוף. בהחלט. ואז המוח שלו שולח מסר, זה כאילו הגוף מעכל כמו שהוא מעכל אוכל ומעכל מזון, הוא גם מעכל מידע ומעכל אירועים שאנחנו חווים בחיים שלנו. ואם היה איזשהו אירוע דרמטי, לא צפוי, יוצר תחושת בידוד, שאנחנו לא יודעים איך להתמודד, להקש, לא יודעים איך להתמודד איתו, איך לבלוע אותו, איך ללעוס אותו בעצם. אז אנחנו לא עושים את השניים. בדיוק, אז מנגנון במוח מופעל שמפעיל את השניים האלה. בטח. ואז, ואז מגיעים אלייך לקליניקה, בטח. ואת אומרת, דיין, אתה שוחק שיניים? מרתק <laughs> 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 הנושא הזה. נכון. גם בחניכיים, דרך אגב. דרך אגב, הנושאים של ה... השיניים שלנו, וגם החניכיים, תקני אותי אם אני טועה, אבל לא נראה לי שאני okay. טועה, כי חקרתי על זה <laughs> לא מעט, <laughs> <laughs> טיפלתי בזה <laughs> לא מעט, הם uh, מתפתחים מתאי גזע שקשורים <laughs> לשכבה האמצעית של הגוף. <laughs> אותה, אותם תאי גזע, אותה שכבה שיוצרים גם את העצמות שלנו ואת השרירים <laughs> ואת ה, הבשר שלנו. וכשיש קונפליקטים, מהניסיון שלי עם רפואת התגנים, okay. זה מתיישב okay. לפי התורה שאת okay. חקרת. Uh, קונפליקטים שמתיישבים, שקשורים לשיניים ולחניכיים, הרבה מאוד פעמים קשורים, אם זה לא באמייל. באמייל זה קשור לנושאים חברתיים, אבל הדנטין, okay. הבפנים של השן, הוא קשור לנושאים שקשורים להערכה עצמית. אוקיי. Okay. להערכה עצמית. וגם החניכיים, הרבה פעמים קשורים להערכה לחני... ל... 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 עצמית. וכשיש איזשהו קונפליקט מתמשך בחיים שלנו, מה שקורה, מתי שהקונפליקט פעיל, הסטרס פעיל, קוראים לזה ברפואת על הליוודין, שהסטרס פעיל, מה שקורה זה שיש ירידה ברקמה, בטח, בכמות של הרקמה. בטח. ואז אפשר לחוות כמו נסיקות חניכיים ודלקות, ושדלקות מגיעות יותר בשלב הריפוי, כי זה בדרך כלל כרוני, והרבה פעמים גם, גם חורים בשיניים. <laughs> עכשיו, עכשיו. <laughs> טוב, אתה מעלה את הנושא הזה, אז כן. אני כאילו, אני יודעת שהיה לנו פעם את השיחה הזאת. נכון. איזה פעם אחת. אחת שהגעת אליי ואמרת, יש לי חור, אני אטפל בו. כן. אז אני מאוד מאמינה בריפוי עצמי, mm -hmm. מאוד מאוד מאוד, כי אני חושבת שבאמת האנרגיה של הריפוי הוא בתוכנו. Mm -hmm. אבל בבחינת ה... לרפות חור, אז... לדעתי פחות. אוקיי. אני אספר לך מה קרה לי, מהחוויה שלי, אוקיי? כי לא עשיתי צילום, כאב לי ממש. מכירה את הכאב הזה שיש חור שאתה מרגיש קור, אתה שותה מים קרים, אתה מרגיש קר, וזה צורם, וזה כואב. מתמודדת עם הסיפורים האלה יום-יום. כן, כאב לי צד ימין, למעלה, אני זוכר בדיוק איזה שן, כמה שיניים מאחורי, שתי שיניים מאחורי הניבים. לא, זה היה את המספר של השן הזאת, אבל כאב לי ממש. קבעתי תור, נראה לי, אלייך. אוקיי. Okay. אני לא זוכר אם קבעתי תור אלייך או לאיזה רופא שיניים, אבל בערב אמרתי, אוקיי, okay, סבבה, אני יודע רפואת על, בואו נרפא את עצמי. זיהיתי את הרגע שבו, את היודין, זיהיתי, Zihiti... יודין ברפואת על זה הרגע שהכניס את הגוף למצב של פייט או פלייט. אוקיי. והפעיל את המנגנון של okay. הסטרס. ואז הגוף מגיב. זיהיתי את הרגע הזה, היה שם איזה משהו, אני לא זוכר מה זה היה, uh, ועשיתי ריפוי, ממש ראיתי את האנרגיה משתנה, וראיתי בדמיון שלי כאילו... יורד אור מלמעלה וממלא לי את השיניים. בוקר אחרי זה היה בלילה שעשיתי את הריפוי, בוקר אחרי זה שקמתי, לא כאבה, לא כאבה לי יותר השן. האם ריפאתי חור? יכול להיות, הרגשתי שיש לי חור. אני לא יודע אם היה לי חור או לא היה לי חור. אז... אבל מה שקרה זה שבאתי אלייך לבדיקה וצילום, והשיניים שלי היו בסדר גמור וגם לא כאב לי. אוקיי, אז אני יכולה לתת את ההסבר הרפואי לזה. כן. כן? אה... חור, זה בכלל אובדן של רתמה. חומר. כן. אוקיי? קשה לרפות את זה. קשה לבנות חומר, כמו שקשה לבן אדם שקטוע יד לגדול, לגדל יד חדשה. כן. אבל רגישות בשיניים, כמו שאתה מתאר, זה גם יכול להיות מסיבה אחרת. סדק קטן. במקרה כזה, אני כן חושבת שיכול להיות השפעה, כי לדנטין יש לה אופציה אה, לחזק את עצמה. הדנטין זה, זה, זה הרקמה שמח... זה שמכינת... הפנימית. הפנימית, שבה יש גם מקרו חורים כזה, שהתאים של העצב נמצאים בהם. כן. וכשיש סדק, אז הסדק בא לה, גם לאמייל, לה, ואז יש רגישות. אמי זאת השכבה החיצונית, החיצונית של השן. החיצונית. עכשיו, <laughs> השן, יש לה את הדנטין, יש לה את האופציה לחזק את עצמה. אני לא יודעת איך קוראים לזה בעברית, <laughs> כי כן. למדתי בצרפת, <laughs> אבל קוראים לזה דנטין ריאקציונל, שזה שרווה של דנטין שהיא שונה. כן. היא יותר קשה. יש לה הרבה יותר חומר שקוראים לו הידרו, הידרוקסי אפתית, אם אני זוכרת נכון, והיא יותר אטומה לעצ, לעצב, כאילו זה, זה סתום יותר. כן. אז יש לזה הסבר. שזאת מה... רק מה שיכול להתחדש. כן. זה דרך, דרך אגב תופעה שרואים גם כשיש חור אה, שלא מגלים הרבה זמן, וכשמנקים את העששת, אז מתחת רואים את הדנטין הזה. שהיא שחורה יותר, היא קהה יותר והיא קשה יותר. כן. שזה בעצם הגוף, בעצם יודע לרפא את עצמו גם בדברים כאלה. זה אבל... לא ריפוי, כי החור הוא נמצא, אבל פשוט יודע להעיט... את הקצב שלו. את ה... הקצב של ההתקדמות של ה... של, של הששת. הששת. יפה, יפה מאוד. את <laughs> יודעת, את תמיד מביאה את הכל ה... שאנחנו מדברים <laughs> על זה, <laughs> יצאנו <laughs> לדבר על זה בעבר. <laughs> את הרופאת השיניים שלי גם, את יודעת, <laughs> ויצאנו גם להכיר לפני. אז את אומרת, כאילו, מקמת שיניים לא מתחדשת, ואני לא יודע מה היה שם, אני לא יודע להגיד בוודאות שהיה ברור. לי חור, אני יודע איך שהרגשתי שהיה לי חור, אני יודע איך מרגיש זה חור, זהו. כל פעם בעבר אבל... שהרגשתי ככה, היה לי חור. אבל עובדה שאז לא היה חור, כי בדקתי. אבל בפעם <laughs> הזאת, אחרי שעשיתי את הריפוי, אני חוויתי כבר שאין חור. זהו, אני לא אני יודע אם היה, היה אבל משהו. אני לא יכול להגיד לך מדעית לפני זה שהיה חור, ואז עשינו, כי לא עשיתי בדיקה לפני, עשיתי בדיקה דווקא... רק זה דווקא להיות מעניין. מעניין <laughs> <מאוד>. <laughs> ולא יכלו ללכת. יש כן, המון סיפורים על זה. כאלה. כן, כן. והצליחו באמצעות נכון. עבודה עם התודעה שלהם ועם נכון. הגוף שלהם, לחבר מחדש את חוט השדרה אחרי נכון. שהוא היה בנתק מלא. נכון. יש אנשים שהצליחו, דוקטור ג'ו דיספונזה, זה, אינצי, זה כן. הסיפור שלו. כן. גם יובל אברמוביץ'. משלנו, קם על הרגליים שלו אחרי שהוא היה משותק בכיסא גלגלים. זה בהחלט... אז הגוף שלנו יכול לעשות פלאים וקסמים. ברור, ברור לי מאוד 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 שהגוף שלנו זה משהו... זה דבר מאוד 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 עוצמתי. עוצמתי וקסום. עוצמתי. כן. מרגש. את מדברת פה, דעת, אני מסתכל עלייך עכשיו, ואת uh, בערך איזה רבע בן אדם, איך שראיתי נכון. אותך לפני שנה? כן, בדיוק שנה. וואו. ש... שנה וחודש, משהו כזה. אמרת לי שהורדת איזה 30 קילו 75. בשנה? <laughs> 35 <laughs> קילו בשנה. כן. זה, זה שינוי מקצה לקצה? ב... נכון. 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 נניח שזה ו... לא אותו בן אדם שהיה שם לפני שנה. נכון. נכון, זה לא אותו בן אדם. זאת אומרת, זה לא בדיוק. כן. זה אותו בן אדם שהוא היה מוחבא מתחת שכבות ענקיות של שומן. אבל הבן אדם הזה, הוא היה. כן. אני פשוט רואה אותך זורחת וקורנת מהתרופה הזאת. ואני רואה את המסע של הריפוי העצמי שלך. רוצה לשתף קצת? מה היה הרגע שבו הבנת שריפת את עצמך? אני לא יכולה לסמן על איזה רגע מסוים. כן. Okay. Uh, התחלתי את הדרך בעזרה בעצם, כי mm -hmm. נעזרתי באיזה קבוצה שלא לא מלמדת אותנו דיאטה. Mm -hmm. כי דיאטה, דיאטות עשיתי מיליון, אוקיי? Mm היא -hmm. okay? יותר מלמדת אותנו על, ה על החלק ה הפנימי, על האנרגיות. כן. Okay. על לייצר את המציאות שלנו. על איך לעשות את זה. ובגלל שלי היה רקע לנושא הזה, כי למדתי איתכם הרבה דברים, אז זה עבד במיידי. במיידי. זה מה שאת בעצם אומרת, עכשיו זה לא הקטע של להוריד במשקל, כדי להיכנס לבגד ים, כדי שיראו אותי בים וכאלה, זה לא זה. זה כאילו כי... את יודעת שעשו, חקרו בארצות הברית את האנשים ש... את התמותה מ... מקורונה okay. בין 2020 2021 ורצו לראות מה הגורמים שגורמו לאנשים למות כביכול, עם קורונה או מקורונה או... ומה שגילו זה שבמקום הראשון של האנשים שנפטרו מקורונה, זה, היה, זה נבע מאוביס, מעודף משקל. במקום השני, אחרי העודף משקל, זה היה סימפטומים שקשורים לסטרס ולחרדות ולמתח נפשי. נכון. דרך, אגב, שסטור... דרך אגב, אני לא חליתי בכלל מקורונה, למרות שבמקצוע שלי הייתי הכי קרוב שאפשר כן. להרבה אנשים. ותמיד יש, היה לי ויש לי עדיין את האמונה שהמערכת האימונית שלי והגוף שלי חזק. כן. אין לי הוכחה שזה נתן לי לעבור דרך המגפה הזאת ללא זה, אבל זה, זה האמונה הזאת. יש הוכחות כאלה, את יודעת? יש מלא מחקרים שמראים את האפקט של הנוסיבו את האפקט של הפלסיבו. ברור. שמראים בעצם את הקשר הישיר בין האמונה בין והתפיסה האמונה. שלנו בטח. לבין איך שהגוף בטח. שלנו מגיב לסיטואציות. ויש גם מחקרים שמראים את הקשר בין מתי שמנגנון הסטרס של הגוף מופעל, שה-fight of flight, שהגוף נמצא במצב סימפטטי, שהוא נמצא בסטרס בתכלס, זה שמתי שהגוף נמצא במצב סטרס הוא חווה איום, או שאנחנו חווים את הסיטואציה כסיטואציה מאיימת, מה שקורה זה שמערכת החיסון מפסיקה לעבוד, או מופחתת הפעילות שלה, היא לא עובדת כמו שהיא אמורה לעבוד. דרך אגב, איזו הצצה עוד קטנה לרפואת שיניים, כן. אז כשאני הייתי סטודנטית, לפני מבחנים, הייתי נורא בסטרס. Mm -hmm. ותמיד תמיד היו לי מלא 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 הפתות בפה. Mm -hmm. לפני המבחן זה היה דבר נורא. ואז אני זוכרת איזה מורה בבית ספר, שאלתי אותו, תגיד, מה אפשר לעשות? וזה. אז הוא הושיב אותי על הכיסא וקרא למיליון ואחת סטודנטים שהיו בחדר, פתח לי את הפה, אמר, בואו, אני רוצה להראות לכם. אפטוז, שזה המחלה של הזין, של סטרס. אז אין ספק שהסטרס הוא לא טוב לחיים שלנו ולבריאות שלנו. אז את היית במקום שאמרת, רגע, מה הייתה המוטיבציה שלך להתחיל את השינוי הזה? כי את יודעת, הרבה אנשים נמצאים במקום שהם מבינים שהם היו רוצים למשל לרדת במשקל, והם כן. כבר ניסו במאבקים, דיאטות, ואם נכון. סופרים קלוריות, ודוכן מתוקים, לא דוכן מתוקים, אני אוכל את זה, אני לא אוכל את זה, ומייצרים לעצמם רק מהרצון להוריד במשקל המון המון סטרס, וסטרס נכון. זה גורם לעלייה במשקל. נכון, אז דווקא על זה אני... כן. אז קודם כל, הרגע שכן רציתי... קיבלתי את ההחלטה, כי בעצם הכל מתחיל מהחלטה. כן. Okay. זה שהבת שלי אמרה לי שהיא מתח... כנראה תתחתן בחורף. Mm -hmm. ואז זה נתן לי איזה משהו כמו שנה. ואז התחלתי לחפש פתרון. כי רצית ה... תוריד במשקל okay. ל... לחתונה, לחתונה של הבת שלך. לחתונה של הבת שלי. <laughs> זה פשוט ו... <laughs> זה קלאסי. <laughs> <laughs> עכשיו, מה שקרה, ש... דיאטות עשיתי מיליון, כמו שאמרתי, ותמיד אני נהרסתי בזה שלי יש בעיה שזה בעיה של האכילה הרגשית. Mm -hmm. וכמה שעשיתי אה, דיאטות וזה, אז תמיד אני נשבחתי באיזשהו שלב, בגלל שאני תמיד אמרתי, וואלה, אני לא אשמה, זה אכילה רגשית. כן. Okay. ואז איכשהו, אני הגעתי לאיזה קבוצה, והיה איזה... וובינר כזה, כן. ל, כאילו לעניין את האנשים. והגעתי לוובינר הזה, נרשמתי, והגעתי מאוחר, כי בדיוק עבדתי עד מאוחר. והמשפט הראשון ששמעתי, כשנכנסתי, זה היה, גם אלה שאומרים שיש להם אכילה רגשית, זה דפוס. Mm -hmm. ובאותו רגע ירד לי האסימון, <laughs> שוואלה. זה הדפוס שלי, אני כל הזמן חוזרת בלופ לדפוס הזה שיש לי אכילה רגשית, ואני לא אשם, ואני לא אשמה. וזה דפוס. ואז נרשמתי. ו ו של, של הסיפור שאומרת, כאילו, סיפור, שיש סיפור לי אכילה רגשית. זה סיפור, סיפור שאני מספרת לעצמי. שיש לי אכילה רגשית. שיש לי אכילה רגשית. ו ושאין מה לעשות עם זה, uh -huh. וזה מאוד, זו מחלה מאוד קשה, mm -hmm. וזה אכן מחלה קשה, אכילה רגשית. כן. Okay. אם לא מטפלים בשורשים לא שלה. אם לא מטפלים בה, כמו שצריך. עכשיו, נרשמתי, והתחלתי את התהליך, שהתהליך היה רובו עיסוק לא באוכל, לא בשום דבר, אלא באיך לייצר את המציאות שאני רוצה לחיות בה. וואו. איך אני רוצה להרגיש אחרי שאני אגיע למח... למטרה שלי. Mm -hmm. זה עבד. באותו רגע שכבר הבנתי שזה ה... היה... המצב. אז אני אמרתי, אני זוכרת שזה היה איזה יום אחד, אמרתי לבת שלי, אני לחתונה שלך מגיעה במשקל כך וכך וכך. שזה היה אז איזה 25 קילו פחות. וזה היה מחודש הבחיר לחודש אוקטובר. זאת אומרת, mm -hmm. זה היה נשמע משנה. כזה, וואו. חצי שנה בערך. כן, זה כן, חצי שנה בדיוק. וחייתי באמונה הזאת, וראיתי את זה, ושחררתי. אמרתי, זה מה שאני רוצה. התעסקתי בלהשיג את המטרה שלי, מה לעשות כדי להשיג את המטרה שלי? ולהאמין שזה יקרה. ולהסתכל על ההצלחות, ולא על הנפילות. וואו. יודעת לפעמים אנשים מתמודדים, את מדברת פה על ההורדה במשקל, אבל זה אפשר לקחת את זה לכל בעיה או סימפטום או מתח שאנחנו חווים בחיים שלנו. זאת אומרת, אם יש את זה, זה יכול להיות זוגיות שלא מסתדרת לי בחיים שלי, זה יכול להיות שזו בעיה כרונית שאני סובל ממנה כבר שנים, זה יכול להיות שזו בעיית עיכול או כאבים או מיגרנות או וואטאבר שאני סובל ממנו כל כך הרבה. זאת אומרת, הדרך שאפשרה לי לעשות את הטרנספורמציה, את השינוי שלי. בלי מאבק פנימי בעצמי, ובלי לספור לי קלוריות, ובלי ללכת לתוך פרטים שהם פשוט מורידים את האנרגיה וגורמים לך לסבל בדרך, הייתה לראות את המטרה שאני, לקבל החלטה. בדיוק. החלטתי בדיוק. שזה מה שאני רוצה, והסתכלתי והבנתי שבסך הכל זה דפוסים רגשיים, ויש לי סיפורים שמייצרים לי את הדבר הזה, וזה רק סיפורים. זה לא זה מי שאני באמת. זה ברור לי. <laughs> אני, כן, אני מטמל <laughs> במילים שלי את מה שאת אומרת, זה רק סיפורים שלי, זה לא מי שאני. זה לא אומר שאני באמת, וזה לא חייב להיות ככה, ואת רואה מטרה מול העיניים שלך, ואת, אומרת, זה, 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 ואת מבינה איך אני רוצה להרגיש שם, ואיך אני רוצה לחיות שם. בדיוק, זה הסוד. זה, זה... להרגיש שאת כבר שם. וואו, מהמם. כאילו, להרגיש בגוף, בכל תא של הגוף, להרגיש שאתה שם. להרגיש שאני בריא. שאתה שם, שאתה כן. בריא, שאתה רזה, שאתה... כל מה שאתה רוצה. מהמם. ואז... Uh, ואז במהלך הדרך? במהלך הדרך. קודם כל, נהניתי בדרך הזה מאוד. כאילו, לא הגיוני להגיד שנהניתי מתהליך של ירידה במשקל, אבל כן. נהניתי מכל רגע. כי זה לא היה תהליך של ירידה במשקל באמת, זה היה תהליך לא. של שינוי בזהות. בדיוק. אני נהניתי מהכל. עכשיו, כמו שסיפרתי לך מקודם, אני גם נעזרתי. באיזה באותו רגע גם התחלתי ללמוד סלסה. Oh. ואני עכשיו מכורה לסלסה, <laughs> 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 אבל עכשיו אני יכולה להגיד שזה אה, הרבה בזכות המורים שלי, mm -hmm. אה, שגם פה הקשבתי ל... אתה יודע, לפעמים שמים לך בדרך אנשים. כן. Okay. ולא סתם. ובשיחה הראשונה איתם, אני ידעתי ששם זה המקום. ואחר כך הבנתי למה. הלכת לשיעור ניסיון בסלסה? כן, ולא רק זה, גם במהלך כל הלימודים, מה שהם מלמדים אותנו, הם הנה, רק אתמול הייתי בשיעור, מה הוא אמר? הוא אמר, סלסה, קודם כל, זה לא טכניקה. הדבר הראשון בסלסה זה להבין את האנרגיות. וזה כל כך נכון, ואני, כל פעם שאני הולכת לשיעור, אני חווה את זה על עצמי. זה לימד אותי להקשיב לאנרגיות שלי, ואיכשהו לתקן את זה, ופה זה קל, כי אתה רואה את זה ישר בתנועה. <אח> כמו שאתה עושה את התנועה ואתה מכווץ בסיבוב, כי אתה מפחד. שאתה לא תצליח uh, לה, להסתובב. להגיע בזמן, לסיים שאתה, את הרגל בדיוק על הביט. שאתה תאבד שיוון משקל, כי מדובר פה בספינים... Uh, זה, אני כרגע במתחילה, כן? Okay. אז עושה דאבל ספין בגג, כן? וואו, אבל יש כאלה יפה. שעושים uh, הרבה יותר. והאנרגיה של הפחד הזה, לזהות אותה בגוף שלי, ורואים את זה בתנועה, בקיבוץ okay. של הכתפיים, ב... ב, ב באיך שאני מחזיקה את היד של הפרטנר שלי, כן. ולשחרר. ככה סטרס בדיוק, היא תשב בחופש. ולשחרר. לשחרר. זה מה שאת אומרת לעשות בסנס. ומה שטוב, שרואים את זה ישר בתנועה. כן. ואם נשאר עוד, אז המורה שלי אומרת, את עדיין מכווצת קצת את, הכת... את הכתפיים, <laughs> תשחררי. <laughs> עכשיו, לפעמים זה במצב שאני אפילו לא רואה את זה כשהיא מקליטה. <laughs> אבל היא אומרת לי, אני רגילה, אז אני מרגישה את האנרגיה. וואו, מהמם. זה גם חלק, חלק מה... מהריפוי שלך. זה, כן. זה, כן. זה מה שאי אפשר, מאפשר לך לה... ל... זה לימד אותי באמת לזהות אנרגיות שהן לא חיוביות לי. איפה לא זורם, איפה האנרגיה לא זורמת. בדיוק. זה דרך אגב, בדיוק מה שאנחנו עושים איפה ב... שמגיעים אלינו אנשים עם ב... בעיות פיזיות או נפשיות, שיושב שם בשורש מתח ו... וכאבים פיזיים. מה שאנחנו עושים, אנחנו מזהים איפה האנרגיה לא זורמת, משחררים את היודין, שזה הרגע שיצר את התקיעות של האנרגיה, ואז מה שקורה זה שהאנרגיה יכולה לזרום, וזה כל כך מתיישב עם ריפוי, כי מה זה ריפוי? מצב בריא של ריפוי, גם לפי הרפואה הסינית וגם לפי ההיגיון הבריא שלנו, אנחנו מבינים שריפוי זה מצב של זרימה. בטח. שבו האנרגיית חיים שבי, כוח החיים שבי זורם, הדם שבי זורם, הדם שלי זורם כמו שהוא צריך לאזורים שלהם, מה שדרך אגב מייצר שינויים בזרימה זה נכון? קורטיזול עוצר את הזרימה למערכת העיכול שלנו, מתי שמופרש קורטיזול, יש כל מיני, הוא משפיע על כל מיני איברים ומשפיע על הזרימה של אדם, וגם על הזרימה של אנרגיית החיים בגוף שלנו. ומה שקורה, ברגע שהגוף מפסיק לשחרר קורטיזול, האנרגיה יכולה לחזור ולזרום, ואז הגוף יכול לרפא את עצמו. וזה כל כך חזק מה שאת משתפת פה, שככה את גילית את הזרימה, זאת אומרת, במקביל, נכנסת לזה כן, טוב, אני תמיד, תמיד אני גם... רגישה לאנרגיה. כן. אני, אצלי זה תמיד היה... אני עובדת לפי התחושות בטן. כן. אני יודעת. אבל פה זה ממש כאילו מוחשי. יכולת לראות, יכולת לראות. זה מוחשי. כן. אתה ישר רואה את זה בתנועה. ואני מניח שכמו שהאנרגיה לא זורמת בגוף שלך, שאתה בא לרקוד, ככה היא לא זורמת בכל מיני נקודות בדיוק. בחיים שלי, שאני בא לעשות משהו. בדיוק. או שאני חושב על משהו, וישר הגוף מתכווץ בצורה הזאת, בלי שאני שם לב אפילו. נכון, ממש לא שמים לב, כאילו, עד שה... בהתחלה כשהייתי רוקדת, אז הייתי מחזיקה את הידיים מאוד חזק, מאוד חזק ל... לצידי הגוף, כאילו, וזה, וזה לא מאפשר לפרטנר... לתת את ההובלה הנכונה, yeah. כאילו, כי אתה מתנגד. Uh -huh. אתה ממש מתנגד. ואז תמיד היא עושה לנו את התנועה עם הידיים, כאילו, לשחרר, לשחרר. Mm -hmm. ואז אתה מבין, ואתה כבר משחרר את ה... את ה, זה, את ה זה, זה במיידי. ואתה יודע גם להוביל וגם להיות מובל. <אח> <אח> <או, אח> בעיקר להיות מובל, <אח> בצד <בצאת אח> שלך. בינתיים אני <אח> מובלת. כן, את <אח> מובלת אותה, <אח> זה הגיוני. אני אחד מהדברים שלמדתי בסלסה, כי אני גבר, כן. זה אחראי. אני למדתי סלסה מבחורות שהתחלתי איתן בדרום אמריקה, בטיול שלי אחרי צבא. אוקיי. התחלתי איתן והתחילו איתי, לא זוכר מה קרה שם, אבל הם בתכלס לימדו אותי לרקוד סלסה, וכל הלרקוד, היה הפיל הזה. ואני זוכר, כל כך רצו שאני אוביל אותם, ולא ידעתי להוביל בהתחלה. ועד שיום אחד דידה שלי עשתה איתי שיעור ריקוד, והיא לימדה אותי. וואי, פרסטו איזה מהממת. <coughs> היא לימדה אותי איך לא לפחד מהאש של האישה ואיך להוביל. נכון. זה היה אחת הפריצות דרך הכי חזקות בחיים שלי, דרך, דרך הליכוד ודרך התנועה. דרך אגב, אה, הובלה של גבר, כן, זה גם אנרגיה לגמרי. <coughs> אם הוא מכניס את האנרגיה הנכונה, אז הבחורה יודעת איפה ללכת. כן, ויש לה גם ביטחון. זה... זה... ואז היא יכולה לעוף. כן. תמשיכי. נכון. כן. זה, זה הולך לשני הכיוונים. Mm -hmm. כי אם הוא יודע להוביל, ואם היא יודעת להקשיב, כן. אז הכל זורם. זה גם לא חייב להיות גבר ואישה, זה נכון, נכון. יכול להיות ברור. כאילו מי שמשחק את התפקיד של הגבר ומי נכון, ששחק את התפקיד של האישה. נכון, נכון מאוד. אפשר לדעת שרקטי שהובילו אותי. <laughs> מעניין, זה יכול להיות תרגול מאוד מאוד חזק Uh, כן, יכול להיות שזה, okay. כן. אז מה שבעצם אפשר לך גם להוריד המון במשקל ולרפא את עצמך, זה שגם כן עבדת עם התודעה שלך, עם, ה... עם המיינד, mm -hmm. שיכלת לראות תוצאה שאת רוצה להגיע אליה, נכון. ואיך זה מרגיש שם, והתחברת לזה גם ברמה הרגשית, והדבר השני שעבדת עליו זה על האנרגיה שלך. נכון. ועבדת על האנרגיה שלך באמצעות הריפוי. נכון. ודרך ה... באמצעות הריקוד. נכון, ודרך הר... הריקוד, הריקוד. אימונים, כן. וגם ללמד. אז יתמנה. במקום, במקום אה, להשקיע את הזמן שלך בלספור קלוריות ולעשות הלקאה נכון, עצמית, נכון, נכון. <laughs> השקעת את האנרגיה שלך בלימוד איך לרקוד ול ולשחרר וליהנות. וליהנות מהדרך. וואו. כאילו, זה, זה דבר הכי חשוב, כי סך הכל זה דרך. מרתק, מרתק מאוד. מה, יש עוד דברים שהיית רוצה? מה, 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 מה המסר שחשוב לך להעביר אה, לאנשים ששומעים אותנו עכשיו? להאמין בעצמם. כן. זה דבר מאוד מאוד חשוב. ולהיות אה, ממוקד לאנרגיות החיוביות. את יכולה לספר קצת אה, את על המסע שלך, אולי איך את למדת להאמין בעצמך? כי לא תמיד זה קל לאנשים להאמין בעצמם. נכון. תראה, לי יש עבר מאוד, מאוד ארוך בחיים, כן? Mm -hmm. מאוד לא פשוט, כן. אוקיי? הדרך שלי זה יותר להתמקד לטוב. כן, אבל לפעמים אנחנו עוברים נקודות קשות בחיים שלנו. נכון, לדעת שזה עובר. ואנחנו עוברים תקופות לא פשוטות. נכון. לפעמים גם מערכות יחסים קשות. נכון, נכון ח... מאוד. <laughs> חוויות <laughs> קשות. <laughs> חוויות קשות שהן משפיעות עלינו. נכון, נכון. אז קודם כל, לא, לא להתנגד mm -hmm. לכל ה... זה, זה נכון, יש דברים קשים. את זוכרת את עצמך באיזה נקודה כזאת שאת... Uh, בנקודה של... שפל? של נקודת שפל mm -hmm. כזאת שאת... Mm -hmm. uh, כן. שרציתי לסיים מפה את המסע, כאילו, חד וחלק. Mm -hmm. אבל... Uh... ואם היית הולכת, אם היית הולכת לאותה איזבל? שהייתה בנקודה הזאת שהיא רצתה לסיים את המסע, שהיא חשבה על זה. מה היית רוצה להגיד לה? מה אומרת להיום, אולי, היית אומרת לה היום אם היית פה מסתכלת? וואלה, אולי משהו קיצ'י. <laughs> שעדיין השמש זורחת בבוקר. <laughs> ולכל דבר יש סיבה. ולכל תקופה קשה יוצאים מזה, ושבסוף מתחזקים מזה. וגם לכל האירועים שהיו לי, לאיזבל הזאת שהייתה שם, אז אני גם רוצה להגיד לה תודה. כי לפעמים, אם לא מגיעים לתחתית, אז לא יודעים איך להתחומם. זה כמו בן אדם שטובע. כן. בן אדם שבמחבולת, אם הוא נלחם, זה לא טוב. אז הוא מאבד כוחות. לת... לה... לה... להגיע, לת... לה... להגיע לתחתית, ואז לתת את הדחיפה ולצאת החוצה. או. זה כזה... חזק מאוד. כן. שאם בן אדם יוצא ואם ויוצא במקום של קושי בחיים, שלפעמים האוטומט שלנו במצבים של סטרס זה להילחם. נכון. ואז אני נלחם ונלחם לקחיש, ונלחם. להכחיש, להכחיש, לא, זה לא. זה לא יהיה, זה לא, אני לא נותנת לזה. כאילו... להכחיש את המציאות. זה כאילו לנסות לקבור את, ה את מה שלא עובד בחיים שלי נכון. מתחת לאדמה. נכון. אני חושבת שזה זוגיות. אז, לא, אז אוקיי, יש בעיה. אוקיי. להסתכל עליו בעיניים. להסכים להסתכל עליו בעיניים. לנשום אם אתה מרגיש את הטוב. לך עם הזרימה, אבל תמיד אתה תדע שאתה תגיע לתחתית, תמיד תוכל לתת תפוש את הפוש ולצאת. בסוף אתה תוכל לתת את הפוש ולצאת. כן, וגם עם, עם עזרה של האנשים הנכונים גם. Mm -hmm. ואני חושבת שלא סתם שמים לנו דברים, אירועים כאלה בחיים. זה כדי ללמוד שיעורים. ואני גם חושבת באמונה מלאה שהיקום... שה... שם בדרך שלנו את האנשים הנכונים לעזור. Mm -hmm. שבמקרה שלי, אתם גם הייתם חלק מהאנשים, אז בתקופה הזאת. Mm -hmm. וגם את הבחורה ש... שעשה את התהליך של ההרזיה במשקל, של הירידה במשקל. Mm -hmm. מי זאת דרך אגב, אם כבר... התזור. לימור קנדוויל. לימור קנדוויל. כן. יפה. מקסימה, כן. ממש זה. מי שרוצה, אתה יכול לתת את הטלפון שלי, אני אפנה. מהמם. וגם המורים שלי לסלסה, יאיר וחן. מהמם. זאת אומרת, למרות שאת גם דוקטור, <laughs> את תמיד פתוחה לבוא וללמוד. ברור, ולקבל עזרה. ברור. ולקבל ליווי ו... ו דוקטור ונה. זה רק פיסת נייר. <laughs> <laughs> ומקצוע, את <laughs> יודעת, אני מרגיש כן. בטוח שאני בעל הידיים שלך. תודה. זה לא אצל כל אבל אחד. אבל כל דבר זה בא מהלב. כן. גם, ה... גם הרפואת שיניים. <laughs> צריך להקשיב לאנשים. בטח. יש... צריך להבין מה מציק להם. בטח. וזה את... חלק גדול מהריפוי, וזה חלק גדול, אם לא מהריפוי, כי חלק גדול מהריפוי זה אני, עם הכלים שלי, כן? אבל אה, באיך לעבור את הטיפול. בטח. יש אה, המון מחקרים שמראים, שחקרו את האפקט הפלסיבו. מה זה אפקט הפלסיבו? אפקט הפלסיבו זה שאנשים מקבלים טיפול דמה או תרופת דמה, והם נרפאים לפעמים אפילו יותר נכון. מטיפול עם תרופה אמיתית או טיפול אמיתי. יש המון מחקרים שמראים את זה. ואז רצו להבין מה, מה בתוך הפלסיבו הזה גורם לאנשים לרפא את עצמם. אז חילקו, עשו קבוצת מחקר, חילקו שתי קבוצות, קבוצה אחת קיבלו טיפול פלסיבו בלי רופא. אז אתה כזה, כמו okay. שטכנאי יושב okay. על מחשב, נותן להם okay. רשימה ונותן להם את הטיפול, ונתנו להם גם טיפול עם רופא או דמות טיפולית שישבה איתם ודיברה איתם והקשיבה okay. להם והייתה איתם במקום של חמלה, וראו שיש הבדל ש-60 אחוז, באנשים שהצליחו לרפא את עצמם, שנרפאו, עם פלסיבו כביכול, שהייתה שם חמלה. בטח, זה, זה חשוב מאוד. והיום כשמגיעים למערכת הרפואית ולרופאים, רופאים הם במצב שהם בשחיקה כל כך, נכון, כל כך נכון. גדולה, כי יש להם כל כך הרבה זמן של עבודה, הרבה פעמים משכורת זעומה. זה נכון. וכל כך הרבה מטופלים, שהם צריכים לתקתק את כולם, ו... אין זמן. הנשמה שלהם והלב שלהם נשחק. בדיוק. החמלה נשחקת, וכשאתה מגיע לתוך מערכת ריפוי, מערכת בריאות נקרא לזה, לבית חולים או ל-whatever, או לרופא, ואתה פוגש בן אדם שחוק, שהגיע למקצוע הזה כי הוא רוצה לעזור לאנשים, והוא רוצה לטפל, והוא רוצה לעזור, אבל אין לו שנייה אחת לעצמו לנשום. הוא מתוסכל מאוד, כי הוא עמוס בכל כך הרבה מטופלים ועבודה ולשמוע בעיות וצרות של אחרים. והמקום הראשוני שלו, שהרצון הטוב של הלב שלו והחמלה שהוביל אותו ללכת ללמוד רפואה וללכת לעזור לאנשים, נשחקה, היא לא שמה. נכון. הנשמה שלו לא שמה. וזה משפיע. נכון. ואז כמטופלים מגיעים למערכת כזאת ופוגשים הרבה פעמים רופאים שהלב שלהם סגור, שהחמלה שלהם סגורה. נכון. דרך אגב, בגלל זה אני בא אלייך. נכון. כי הלב שלך פתוח. נכון. כשאני ואני... בא אלייך לטיפול, אני מרגיש עדיין את החמלה. ואני עדיין אוהבת את, ה... את המקצוע... אני... כן, כי אני, יודע, שאת גם... אני יודע שגם מבחינת המקצוע... את מקצוענית אמיתית. את יודעת לעשות את העבודה בצורה מדהימה. לא היה לי רופא שיניים כמוך. אמיתי, אני אומר את זה. אבל הדבר העיקרי שאני מרגיש שצריך שאני מגיע... שזה במי הלב. זה החמלה. זה במי הלב. זה החמלה וזה האהבה שאני... שמקבלים, אתה יושב על הכיסא ואתה מרגיש עטוף. נכון, וזה לא קשור לגודל של הציד. הייתה לנו בדיחה פעם. כן. מיטל ואני הרי הם מטופלים שלך. אחרי שקיבלת מהחמלה שלנו, באנו לקבל מהחמלה שלך. נכון. ואז מיטל אומרת לי, היא מגיעה אחרי טיפול שאותה היא חיה, היא אומרת לי, אתה שוכב אצל איזבל, ואז היא הולכת והביאה את הכלים, ואתה מרגיש את החזה שלה. נכון. ואתה יודע שהכל בסדר. נכון, אז מה שאני רוצה להגיד, שעדיין ההרגשה הזאת קיימת. ההרגשה הזאת קיימת למרות שהריפוד לא קיים. הריפוד פחות, אבל הריפוד הוא לא בא מהשומן. כן. הוא בא מה... מהאנרגיה שאני, שאני, שאני עוטפת את הפציינט. מרגישים את זה בקול שלך, את יודעת. <laughs> גם מקבלים את זה ממך עכשיו בקול שלך ובאנרגיה שלך. את אומרת שהרבה פעמים אנחנו לומדים מהבן אדם, לא רק מהמילים שהוא אומר, אלא רוב התקשורת היא תקשורת המילולית, היא תקשורת של האנרגיה, נכון. של הניגון של המילים, של נכון. הטון של הדיבור, של, של ה המבט, של הצליל. של הנוכחות, עכשיו אנחנו אנשים שבעיקר מאזינים לנו, אז זה גם, אבל בעיקר זה עובר דרך הכל. נכון. אז אנחנו לומדים כל כך הרבה מעבר למילים שהבן אדם אומר, אלא מהאנרגיה של הבן אדם. אני כבר מרגיש שהלב שלי הרבה יותר רגוע ונפתח כאן, איזבל. מה עוד אני אשאל אותך? יש עוד משהו שהיית רוצה? אני רציתי שתגידי פרואקטיב. תראה, אם אני פה זה בזכות פרואקטיב. אי, זה בסה. מה זהו, הוא, איבדתי את המבטא. איבדתי את המבטא, היית אומרת, זה בגלל הפרואקטיב. אה, הפרואקטיב. כל כך היינו, כל כך היינו אוהבים לשמור את זה, איך איזובל אומרת פרואקטיב? אוקיי. יפה, תגידי, יש לך כמה דברים שהיית רוצה להעביר לאנשים? אולי היית רוצה לחלוק שלוש נקודות של, או כמה נקודות שבהן את יודעת שריפד את עצמך? קודם כל, הדבר הגדול ביותר, וזה... אהבה עצמית. אני דווקא רוצה לספר על איזה קטע מצחיק. כן. Okay. לפני איזה שבועיים קיבלתי סרטון וידאו מחברה שלי מצרפת, okay. שלמדתי איתה. ובסרטון הזה רואים אותי, כאילו היא הסחיטה אותי אז בקמסקופ הזה של פעם, כזה שהיא קנתה חדש. מה זה לנסונה? קמסקופ? 아, זה המסחטת וידאו כזה 아, okay. שהיה. ואז היא ישבה להסתכל על סרטונים ישנים, והיא נפלה על, ה... על הסרטון הזה, שכאילו בשביל לנסות את המצלמה הזאת, אז אנחנו עשינו כזה שאנחנו עושים פרצופים. Mm -hmm. ואז פתאום אני הופעתי שם מהפרצופים שלי. וקודם כל, אני מסתכלת על עצמי, בת 23, ופתאום אני אומרת, רגע, איזה יפה את. כאילו, אה... איזה יפה הייתי. ואז פתאום אני נזכרת באיך הרגשתי אז. ואף פעם לא הרגשתי שאני יפה. אף פעם. ווא. כאילו לא אהבתי את עצמי. ואני אומרת, וואו, איזה בזבוז, כאילו. <laughs> <laughs> הייתי כל כך יפה ולא, ולא הייתי מודעת לזה. אז קודם כל, הריפוי הכי גדול זה הריפוי של, שלי עם עצמי. <laughs> שאני סחבתי כאילו הרבה דברים מה... מהילדות המוקדמת שהביאו אותי לזה שאני לא מעריכה את עצמי ולא אוהב את עצמי. Mm -hmm. וזה למדתי לרפא, זה, תמיד זה כאילו, זה, זה תהליך, זה תמיד זה... כן. עולה שלב ועולה שלב, אבל התחלתי את הריפוי הזה איתכם, בפרואקטיב. זהו, אמרתי את זה. זה דבר ראשון. עוד משהו שאני אראה... רגע, שנייה אחת, אתה צריך רגע על הדבר הזה, זה כאילו, אז ראית את עצמך בגיל 23, ועד מהעיניים שלך היום, אמרת, וואי, איזה יפה. כן, ואני נזכרתי באיך אני הרגשתי. ואת מזכירת שרגע, הסתכלתי אחר בגיל 23, לא הרגשתי ככה. ואז את אומרת, רגע, עכשיו, כשאני מסתכלת על עצמי, אבל עכשיו אני יודעת, אולי, אה, אני, אולי אני, אם אני אסתכל על עצמי עוד עשרים שנה אחורה, אני גם אגיד, וואי, איזה יפה. אבל, על אבל, עכשיו אבל... העניין הוא שהיום כן. אני חיה את ההווה, והיום אני מסתכלת על עצמי במעבר, ואני לא מתביישת להגיד שאני יפה. ואני רואה את הקמטים שיש עליי, ואני אומרת, וואלה, עדיין, אבל אני יפה. נכון. שפעם הייתי, כל דבר שהייתי רואה בגוף שלי, הייתי מסתכלת עליו ב... בלשפוט אותם. כן. ב... להגיד, זה לא טוב, וזה לא טוב, וזה לא טוב, וזה לא טוב. כאילו, כל דבר, הייתי מחפשת מה לא טוב, mm -hmm. מה לא. והיום אני כבר לא עושה את זה. אני mm -hmm. אומרת מה כן? אז אוקיי, אז יש לי קמת. אבל וואלה, אני בת 59, מגיע לקמת הזה, זה, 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 זה המדליה שלי שאני הגעתי עד לכאן. Mm -hmm. ואיך אני מרגישה? מהמם. Mm -hmm. אז uh, היום אני... נראה לי שיש לך קצת פחות קמטים. כן, אני חושבת שזה גם חלק מהעניין, שאני mm. מאמינה שקמטים הם לא... הם לא עושים אותי יותר מכוערת או זה, וזה משתקף לי כש... בעור. איזה יופי. מגיעים אליי מטופלים אם שרוצים לטפל בעודף משקל, או תלמידים שרוצים לטפל בעודף משקל, אז אנחנו עובדים על... יש ארבעה דברים לעבוד עליהם. יש את ה-obvious, שזה כאילו תזונה. וכושר כדי לחזק את הגוף ותזונה, כי... ברור. אבל זה הלמעלה. זה הכלים רק. זה הכי פחות משמעותי. זה רק הכלים. אחד מהדברים הכי משמעותיים שמייצרים, את יודעת, אני תמיד חוקר את הקשר בין קונפליקטים שאנחנו חווים בחיים שלנו לבין סימפטומים גופניים שקורים בגוף שלנו. אז אותה שבן אדם מסתכל על המראה, מסתכל נגיד על הירחיים שלו ואומר, איזה ירחיים שמנות. איך אני שונא, איזה גואל, איך. הוא מסתכל על הבטן שאתה אומר, מה זה הבטן המגעילה הזאת? והוא חי בתוך המקום של השיפוטיות, הגוף שלו שומע. והגוף שלו שומע, מה הוא, מה הוא שומע, מה הגוף, מה, מה הגוף מבין? הגוף מבין שפה ביולוגית. הגוף מבין, זה לא מספיק, אני לא מספיק. האזור הזה בגוף לא מספיק, מה הוא עושה? אז הוא מנפח. הוא מגדיל, <אף> הוא שולח עוד שומן לאזור הזה. כדי להגדיל, כי הוא אומר, רגע, אני לא מספיק, יש פה הרגשה של פיחות, בואו אני אעזור לבן אדם להרגיש פחות פיחות. אני אגדיל את האזור, שולח שומן לאזור, האזור מתנפח וגדל. והייתה לי איזה מטופלת שהגיעה עם בטן נפוחה, והיא לא השפנה במיוחד, אבל הבטן שלה הייתה מאוד מאוד גדולה. והיא מספרת לי על הקשר שלה עם הבטן שלה, ואני שומע כאילו את ה... היא אומרת לי כאילו, אני לא מסוגלת, היא סובלת את הבטן, אני אומרת, כמו איזו אישה בהיריון, ואני בכלל לא בהיריון, ו... ואני שומע את השיפוטיות ואת ואת ההלקאה. ונתתי לה תרגיל. נתתי לה תרגיל, כל פעם שהיא מסתכלת במראה, אתחיל ולהגיד לעצמה כמה שהיא עובדת את הבטן שלה. לחשוב שהבטן שלה זה כמו מישהו מהנכדים שלה, שאלתי, רגע, את... את... מה... מה... את... מה את מרגישה כלפי הנכדים שלך? אוי, הנכדים שלי הם החיים כשאני אוהבת אותם. ואז קישרתי לה, אמרתי לה, עכשיו שאת תסתכלי על הצליחו ומראה, אתה הולך להתייחס לבטן שלך כמו שאת מתייחסת לנכדים שלך. אני הולך לראות את זה כמו ילדה אהובה שנמצאת בתוכך, ואת תותנת את האהבה שהיא צריכה. נכון. ושבועיים אחרי זה היא שולחת לי הודעה שהבטן שלה, הבטן שלה ירדה במשקל בצורה משמעותית, בלי שהיא שינתה, תזונה שלה הייתה סבבה, בלי שהיא שינתה שום דבר חוץ מלהסתכל במראה, ולה ברור, ברור. אני הייתי בחיים שלי רזה, כן? ותמיד אני ראיתי את עצמי שמנה. גם כשהייתי רזה, שהיום אני לא. אני מכיר את זה גם אצלי. והיום התרגיל שלי זה לראות כאילו... כי היום אני ממוקדת בלראות את הטוב, לא בלראות את ה... הדברים הקטנים שלא טוב, פחות טוב, co, זה. זה לא מעניין אותי. מהמם, מהמם. עשית הרבה עבודת עומק, לחיבור שלך לעצמך. כן. ורואים את זה גם בגוף, אבל רואים את זה ב... וזה עובד, וזה עובד. כי ברגע שאתה משדר משהו ליקום, אז אתה ממגנט בדיוק את מה שאתה משדר. שמעתם מילים של דוקטור. אז אם אני משדרת את זה ש... אני לא מצליחה להישאר רזה, אני שמנה, אני זה. המציאות שלי היא תהיה כזאת. כן, ואני כן. ואני אף פעם לא אוכל לצאת מהמעגל הזה. כן. אז היום לא, אני משדרת שאני יפה, שאני, שאני רזה, שאני, שאני אוהבת את עצמי. מהמם. ואני מקבלת את זה בחזרה. כן. זה משפיע על הרגשות, וזה נכון, משפיע על, נכון. על התפיסה, וזה משפיע על הגוף. נכון. והתק. רצית לשתף עוד נקודה שנייה של ריפוי עצמי. הנהיגה. אה, הנהיגה. טוב, זה עדיין בשלבים. <laughs> זה עדיין בשלבים. אני פשוט אה, עובדת על זה. להאמין שאני אצליח אה, זה כמו שאני. הרי שוב, סלסה. אני התחלתי ללמוד ברעננה גם. ווואלה, בהתחלה אמרתי, איך אני אגיע לרעננה? בחרת לעלות לה, על הכביש. כן. כאילו, אני, בשבילי, יש לי היה לי, יש לי, אני מתמודדת, אני לומדת לרפות את עצמי, אבל אני עדיין בתהליך עם חרדת כבישים מהירים. Mm -hmm. איך אני אגיע לרננה עכשיו? נרשמתי בקורס. חודשיים לפני ההתחלה של הקורס אמרתי, אני נרשמת לקורס. כן, של הסלסה. של הסלסה. Mm -hmm. והיום אני נוסעת לרעננה, כי ראיתי את עצמי, ש... ואני גם אמרתי במילים, אני תמיד אמרתי ככה, רס בן אנה, אני אגיע לרעננה באוטו. רס בן אנה. אני לא יודעת אם זו המילה הנכונה, אבל... זה כלומר רס בן אמו, אני שמעתי. בן אמו, אז בסדר. לא לא יודע מה זה או. זה הראש... כאילו לא משנה מה. הראש באימא שלי, או הראש בעצמי. לא משנה מה. אני אגיע לרעננה, והיום אני נוהגת עד רעננה. מהמם. <עבד> מנתניה לרעננה. מנתניה לרעננה, שבשביל הרבה אנשים זה נשמע כאילו, מה זה? זה כלום. כן, אבל... אבל בשבילי ו... זה עולם ומלואו. זה מסמל משהו מאוד מאוד חזק, כי, כי ו... זה, זה ו... מחזיר אותנו לדרך שבה ריפדת את עצמך. שאת אמרת, ו... אני ראיתי את התוצאה הזאת, הייתי מוכנה לראות את מה שזה עושה, אני החלטתי שאני הולכת לעשות את הדבר הזה, שחררתי, התמקדתי ב... והתמקדתי בלעשות מה שעושה לי טוב. התפקדתי כן. בעשות מה שעושה לי טוב. נכון. ואז הייתי גם מוכנה לעשות מה שזה אומר בדרך, אבל לא מתוך מקום של מאבק, מתוך מקום של הנה, עכשיו אני רוצה להגיע לרעננה. אני ננסה לרעננה, יכול להיות שפעם היו לי פחדים, אבל אני נותן לזה לנהל אותי, כי זה מה ש... נכון, כן, ראית, אני, אני רוצה. אני רואה את עצמי עושה, זאת המציאות שלי. זהו. מהמם, אז ריפוי עצמי באמצעות יצירת מציאות. כן. וואו, איזבל. <laughs> תודה רבה, אני מרגיש שקיבלנו כל כך הרבה. <laughs> טוב, <laughs> תודה לכם שאת... <laughs> לך שאתה... <laughs> <laughs> נתת לי את ההזדמנות. תודה רבה שבאת ושיתפת איתנו. יש עוד משהו אחרון שהיית רוצה אה, להעביר? או להגיד? לסיכום? אה, לחייך לחיים, שהחיים ימשיך לחייך עליך. אמן. ואם קשה, ואם יש נקודות קושי או נקודות שבר, לא צריך להיאבק ולהילחם, להסכים לקבל לעסקים, את המצב. להסכים ו... ו להגיע לקרקעית. ואז... משם זה... לקפוץ. ולהיות באמונה שלא משנה מה תמיד בדרך, מוצאים את האנשים ואת הכלים הנכונים בשביל לעזור. מהמם, תודה רבה. בבקשה. איזבל, דוקטור איזבל, ש... יזדי. ש... אה, אה, אם אנשים ירצו להגיע אלייך, איך הם יכולים להגיע אלייך? אה... כשנגמרו לי <laughs> את כל התורים. <laughs> <laughs> האמת שזה רק דרך הפרטי שלי. דרך הפרטי. אני עובדת במרפאות שונות, אז... כן. אז נשים קישור לוואטסאפ שלך, זה בסדר לך? מצוין. מעולה, בסדר גמור, מי שצריך חרפת שיניים, מומלצת. תודה. חמלה ואהבה. תודה. איזבל, תודה רבה. בבקשה. יום קסום. גם לך. זהו, עד לכאן הפרק של היום. אם אהבתם את הפרק, אל תשכחו לדרג את הפודקאסט באייטיונס, ספוטיפיי, גוגל פודקאסט, סאונד קלאוד, יוטיוב, או בכל פלטפורמה אחרת שדרכה אתם מאזינים לנו כרגע. תוכלו למצוא באתר הפודקאסט selfheil.co.il/פודקאסט את כל הכישורים הרלוונטיים לפרק הזה. שם גם תוכלו להירשם לפודקאסט, ואנחנו נשלח לכם תזכורת בכל פעם שאנחנו מעלים פרק חדש. נרשמים באתר. selfheal.co.il אני מזמין אתכם לכתוב לי תגובות, מה אהבתם? את מי תרצו לשמוע בפרקים הבאים, או כל הערה והערה אחרת שיש לכם? מוזמנים לשלוח לי ישירות למייל, done, strudl selfheal.co.il או בפייסבוק שלי, facebook.com/רפואת על אם אהבתם את הפרק הזה, אל תשאירו את כל הטוב הזה רק לעצמכם. בטוח שיש לכם חברים שרוצים גם לרפא את עצמם. שתפו אותם ושטחו להם את הפרק הזה. ומילה אחרונה, אבל חשובה, אם קיבלתם השראה מהפודקאסט ואתם מרגישים יותר רווחה נפשית וגופנית, החלטתם שאתם רוצים לרפא את עצמכם או להוביל תהליכי ריפוי, ואתם רוצים ומוכנים לעשות את מה שצריך כדי לגרום לזה לקרות, אני מזמין אתכם לבדוק את תהליכי העומק וההכשרות המקצועיות שלנו באתר. selfheel.co.il אני דן לוסטיג, שמח שהאזנתם לפרק ונשתמע בפרק הבא.